טוב לכולם, ברוכים הבאים לתהליך האימון האינטרנטי שאני פותח, למפגש ההיכרות. המטרה היום של המפגש היא קודם כל לתת לכם קצת טעימה מאיך זה הולך להיות ברמה העקרונית, וגם קצת להבין על מה אנחנו מדברים ובמה נעסוק בתהליך, ולמה דווקא דרך האינטרנט וכן הלאה. וגם זה, וגם להציג לכם את התהליך ואת מה שהכוונה לעשות. ככה, קצת עליי, רוב האנשים מכירים, אבל עדיין יש אנשים שפחות מכירים. קובי חיון, אני בן 53, גר בראשון לציון, נשוי, שלושה ילדים, הגדול בצבא, קצין בצבא, הבת השנייה אוטוטו מתגייסת, הולכת למעשה למכינה קדם צבאית, ומעיין בת 10, שהיא תלמידה בכיתה ד', נשוי לסיגלית שעובדת בבנק הפועלים, ואני מזה, הייתי קצין בצבא, מזה עשור אני מאמן עסקי, אני מלווה חברות, ארגונים, הייתי בכיר בחברה של אלון גל, ובשלוש השנים האחרונות אני מאמן עצמאי, עובד עדיין בחברות ובארגונים, עובד הרבה מאוד במגזר החרדי, מאמן בשיווק, חברות לשיווק דיגיטל, עסקים שרוצים לגדול, זה המרחב שאני בו נמצא, בדרך כלל או אחד על אחד בכירים ובעלי עסקים או קבוצות וצוותים. איך נולד הסיפור בכלל של תהליך אימון אינטרנטי? אז אני פה כבר מראש אומר, אנחנו לא מדברים פה על קורס דיגיטלי, אלא על תהליך אימון אינטרנטי, ואני אסביר גם את ההבדל וגם את הגישה שלי. אחד הדברים ששמתי לי כיד בשנה הזאת, בשנת 2019, היה להנגיש את תהליך האימון שלי. מה זה אומר? יש פה שתי בעיות. אחד, גיאוגרפית, מה לעשות? אני מוגבל בזמן ובמרחק שאני יכול להגיע וכן הלאה, אז רוב העבודה שלי היא או באזורי המרכז או בירושלים, אני כמעט שלא יכול להגיע למקומות שהם רחוקים, בטוח לא לחול. והדבר השני זה גם היה בהיבטים של מחיר. היום האימון נהיה משהו שהוא כבר יקר, הוא לא זול, תהליך ליווי עסקי, ואני רציתי להנגיש את זה, אני חושב שבסוף את הזכות שיש לבני אדם להתפתח ולצמוח, הם לא צריכים לפספס בגלל כסף. ואז נולד הרעיון של לבוא ולהנגיש את זה דרך האינטרנט, והתחלתי לחשוב איך אני עושה את זה. אז הציעו לי לעשות קורסים דיגיטליים, ובקורסים דיגיטליים היה חסר לי המגע האישי עם האנשים, לבוא ולגעת ולקבל מהם וכן הלאה, ואז אמרתי אני לא רוצה לעשות קורס דיגיטלי. והתחלתי לבחון הרבה מאוד אופציות, ומי שעוקב אחריי בשנתיים האחרונות רואה שאני עושה כל מיני ניסיונות שדי מבשילים בחצי שנה האחרונה הבשילו לתהליך שהיום אני למעשה פותח, שבא ואומר שהפלטפורמה הנכונה היא לנצל את המדיה של האינטרנט להעביר את החומרים, אבל עדיין לשמור על היחס האישי. זה אומר, ואני אציג לכם אחרי זה, אבל שיש פלטפורמה שתומכת את האדם בתהליך, זה תהליך, יש אינטראקציה עם המאמן, כי בסוף אימון, קואוצ'ינג, חייב לבוא גם מתוך הקטע האישי. הוא לא יכול להיות בקורס דיגיטלי שבו אדם יקבל בכל שבוע איזשהו סרטון וירוץ קדימה ולא יהיה לו מראה. כל העניין של המשוב ושל המראה ושל העצמה הוא מאוד מאוד חשוב בתהליך האימון, ולכן בהנגשה היה ברור לי שזה לא הולך להיות משהו על אוטומט. ואז הגעתי למתכון לפורמט הזה, ומפה אני יוצא. מה שאני הולך להציג היום, בחלק הראשון אנחנו הולכים ממש לעבור מפגש אימון לכל דבר, אז אם יש מישהו אגב שלא לקח דף, נייר, או משהו דף, נייר, עת, כלי כתיבה, זה הזמן לרוץ, לקום מהר ולהביא. ובחלק השני אני אציג לכם את המתכונת שעליה אני מדבר, ומי שיבחר וכן הלאה, אז איזה כיף, ומי שלא, הרווחנו ערב משותף. אז אני רוצה קצת לדבר על מה זה אימון, ומאיפה אימון מגיע, ולדבר קצת על הצלחה, מה זה בכלל הצלחה, כלומר, מאיפה זה מגיע. רוב בני אדם, כשאנחנו באים ומדברים איתם על הצלחה, מסתכלים על ההיבטים הכספיים, על ההיבטים החומריים. לעומתם יש אחרים שמסתכלים על זה בהיבטים הערכיים, הרוחניים. עכשיו מי שמכיר אותי יודע, קטע נורא מעניין, אני איש מאוד מאוד בארטקור והעסקי,
ובאותה נשימה, יש פה גם כמה חבר'ה שמכירים אותי מהעולם השני שלי, אני איש מאוד רוחני. אני עוסק בקבלה, אני עוסק בתקשורים, אני עוסק במיסטיקה, הרבה מאוד דברים שהם מאוד מאוד רוחניים. כלומר, ואני עכשיו רגע מחבר את זה לעניין של ההצלחה, ההצלחה למעשה יש לה שני היבטים. ההיבט הראשון הוא ההיבט הערכי, הרוחני, ההיבט השני הוא ההיבט הגשמי, ולמעשה הם חיים זה לצד זה כל הזמן. ואתם רואים את זה מצד שמאל של המצגת, למעשה השאלה המעניינת זה מה מניע את מה, האם ההצלחה הערכית מביאה את ההצלחה הפיזית, או ההצלחה הפיזית מביאה את ההצלחה הערכית. היום אני מבין שלמעשה ההצלחה הערכית וההצלחה הפיזית כרוכות זו בזו. מה זה אומר? זה אומר למעשה שכדי שניצור אדם שיודע להצליח במרחב הפיזי, כדי שאדם יצליח ליצור לאורך זמן הצלחה פיזית, שזה אומר להרוויח הרבה כסף ושיהיה לו עסק יציב וכן הלאה, הוא חייב דווקא להתחיל מהמרחב הערכי. מה זה אומר? זה אומר, אם אני רגע הערה, אני רואה שאנשים מרימים יד, תשאלו שאלה בצ'אט, כי עצם הרמת היד רק מסמנת לי שאתם רוצים, אבל אני לא יודע מה אתם רוצים. אני לא קורא מחשבות בוובינרים. אז פשוט תרשמו בצ'אט, ואז זה קופץ לי ואני אוכל להתייחס. ואז אני מבין למעשה שהיום, שכדי שאדם יצליח, אני חוזר רגע, במרחב הערכי, הפיזי, הוא חייב להתחיל מתוך ההצלחה הערכית, וזה יחולל את הפיזי, ובסוף יביא אותו להגשמה עצמית. זאת אומרת, הם כרוכים אחד בשני. מי שמדבר הרבה מאוד על העניין הזה, זה סיימון סינק, מי שראה את הסרטונים שלו ביוטיוב, How Great Leaders Inspire, הוא מדבר על זה המון, הוא מדבר שאנחנו כדי שנצליח לאורך זמן, וארגונים שמצליחים לאורך זמן, זה ארגונים שהתחילו מהלמה. הלמה יושב במרחב הערכי. תראו את הסרטונים שלו, הם מדהימים, ויש לו סרטון שממש מדבר על זה, על איך למה חברות וארגונים הצליחו. אמרנו, או אמרתי למעשה, שיש הרבה מאוד בני אדם שחיים הפוך. הם חיים במתכונת של אם יהיה פיזי, אז יהיה ערכי. זאת אומרת, לטענתם, או הדרך שבה הם חיים היא, שהמרחב הפיזי הוא זה שייצור להם את האושר. אני קראתי לסלייד הזה, המרדף אחרי האושר או האור. מה זה אומר? למעשה הם חיים באיזושהי תבנית חשיבה, שבאה ואומרת, יום אחד, אז אני אהיה מאושר. מתי אני מאושר? שיהיה לי הרבה כסף, שיהיה לי בית גדול, שתהיה לי משפחה גדולה, שיהיו לי ילדים, שאני אגמור את התיכון, שאני אגמור את הצבא, זה ממש לא משנה, אבל יש איזושהי התניה פיזית, כדי ליצור את המרחב הערכי. עכשיו פה יש איזושהי בעיה ואני מפתח את זה הרבה מאוד בתהליכי אימון, כי למעשה אחד הדברים שקשה מאוד לבני אדם להבין ולקלוט ובעיקר להכיל, זה העובדה שהתוצאות שלנו בחיים לא קשורות, הם לא בשליטתנו המלאה. אנחנו חושבים שאנחנו יכולים לעשות הרבה מאוד כסף ובשליטתנו, ואם נעבוד קשה וכן הלאה, אבל החיים מלמדים אותנו שזה לא נכון. אני מלווה הרבה מאוד מתווכים, והרבה מהם יבואו, יוכלו להגיד לכם, חברים, אנחנו מכירים את התופעה הזאת, עשינו הכל, העסקה הייתה על השולחן כבר אצל עורכי הדין, הכל היה תפור, אנחנו כבר ראינו בעיניים את הכסף שלנו, ואז זה התפוצץ על איזה שטות שלא היה לנו בכלל שליטה עליה. וזאת הבעיה העיקרית שלנו. הבעיה למעשה, שאם אנחנו מסתכלים על העניין של הערכי והפיזי, ומה שמניע אותנו זה הפיזי, ואז הוא ייצור לנו את הערכי, אנחנו יוצרים לנו בחיים שתי בעיות. הבעיה הראשונה, אנחנו במרדף טוטלי אחרי התוצאות. יש לנו מיליון, אנחנו רוצים שניים. במשנה זה נקרא, יש לו 100, רוצה 200, ירושלמית. עכשיו זה באמת ככה, ככל שיש, אנחנו מגיעים ליעדים, אנחנו ישר שמים לעצמנו עוד יעדים, ואנחנו רצים הלאה. זה הבעיה הראשונה. הבעיה השנייה היא שלמעשה בדרך, תוך כדי השגת היעדים, מכיוון שהפורמט שלנו זה אם יהיה לי הרבה כסף, אז אני אהיה מאושר, מכיוון שאין לנו עדיין את מה שאנחנו רוצים, אז אנחנו חיים שלמים, לא מה שרצינו להיות, מלא תסכול וכן הלאה.
אחד הדברים שגורמים לבני אדם לעצור את התסכול הזה, זה ההבנה שלמעשה בתהליכי הצמיחה שלנו, אנחנו קודם כל צריכים לעשות תהליך פנימי לתוכנו, ואז לשים ולהבין מה מערכת הערכים שחשובה לנו, וכאשר נבין את זה, אנחנו ונפעל מתוך, אני גם אפרט לכם איזשהו רעיון של איזה אפשרויות, נפעל במערכת ערכים ספציפית, אז כל הזמן למעשה אנחנו נוכל לבוא ולהגיד, אנחנו במקום שרצינו להיות, ואני בדרך להשיג את התוצאות שלי. כי ברגע שאני יוצר לעצמי סביבה שמתנהגת במערכת הערכים שאני רוצה, אז אני יודע להביא את התוצאות. שזה אחד הדברים שמביאים אליי לחיים שליטה הרבה יותר גדולה. כי פעם אחת שאני מחליט שאני חי מתוך שמחה, אני בכוונה בוחר את הדבר הזה, מתוך שמחה ומתוך זה שאני מסתכל תמיד על הצד הטוב בעניין, בדברים, אז כל הזמן אני אהיה שמח. ורואים את זה הרבה מאוד אצל אנשים, שאתה רואה וואלה, כי הם שמחים. אתה שואל אותו, תגיד, מה מצב הביזנס? הוא אומר, וואלה, לא מי יודע מה, אבל אני שמח, אני יודע שאני אצליח. אני בסוף יגיע לתוצאות. רואים את זה הרבה מאוד, אתמול דיברתי עם איזשהו בחור, שהוא בדרום אמריקה, בקשר לאיזושהי קהילה שאנחנו רוצים להקים, ובחור בן 24, הוא בשנה יותר גדול מהבן שלי, והבחור, כשמסתכלים עליו, הוא חושב, מדבר, הוא בהוויה של מצליחן. האם הוא מצליחן כרגע? אפשר להתווכח על זה, על התוצאות שלו, אם הוא כן הצליח או לא הצליח, אגב, הוא בגיל 24 הצליח יפה מאוד, אבל עדיין ההוויה שלו, ההתנהלות שלו, היא של מצליחן. אז ברור לי שהוא יצליח. אם אני רגע לוקח את זה לפה, ולסכם את העניין הזה של מרוץ העכברים, השאלה היא לא אם אתם במרוץ עכברים. רוב בני האדם, 99% מהאנשים שאני פגשתי בחיים שלי, היו באיזשהו סוג של מרוץ עכברים. השאלה לא אם, אלא מהו מרוץ העכברים שלכם, והשאלה היותר חשובה זה, עד כמה אתם מוכנים היום לעבור תהליך ולהסתכל כדי לעצור את המרוץ הזה. כי המרוץ הזה בסוף גורם היום לאנשים בגילאי 40-45 לחטוף את כפי לב. הוא גורם מחלות. היום אנחנו מבינים את הקשר שבין המרחב המנטלי, הנפשי, הנשמתי, זה למרחב הגופני. אנחנו מבינים שיש קשר הדוק, ולא סתם אנחנו רואים גם עלייה בתחלואה. לא סתם, למרות שזה נשמע מאוד מוזר, פתאום אנחנו רואים מחלות שלא היו בעבר דומיננטיות או לא, והתוצאה היא לחצים. אנחנו חיים במערכות לחצים מטורפות, אנחנו לא חיים את החיים שרצינו, ואגב, אם נסתכל על זה גם כאילו במבט לאחור, לא כולם אומרים שזה שווה את המרוץ. מה הסוד? וזאת נוסחה שלאורך זמן, לקח לי המון זמן להבין אותה, ואליה דווקא הגעתי מתוך המרחב הרוחני שאני חי בו. כשהסתכלתי על המרחב הרוחני, אז גיליתי המון מיסטיקנים והמון מתקשרים והמון חבר'ה רוחניקים כאלה. אומרים תמיד רוחניקים, זה נשמע לנו רע, אבל יש חבר'ה שהם באמת איכותיים, והרכיב, הוקטור כלפי מעלה שלהם, של הרוחניות, של הבין, של החזון ושל הערכים, הוא מאוד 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 גבוה. הם חיים בספירה אחרת. לעומתו יש עוד וקטור של פרגמטיות ועשייה. זאת אומרת, למעשה כולנו חיים אל מול שני וקטורים, אחד של הבינג, הכחול, התחלת, מושך כלפי מעלה, הירוק הוא מושך אותנו אל הקרקע של הדוינג, ולמעשה בין הבינג לדוינג, מכיוון שכל אחד מושך לכיוון אחר, יש לנו איזשהו מתח מתמיד. המתח הזה גורם לנו את מערכת הלחצים, הוא מוציא אותנו מאיזון. למעשה, מה זה סוד האיזון, או מה זה סוד העושר, או למעשה מה זה לחיות חיים שאני שלם עם עצמם, ברגע שאני אמצא את נקודת האיזון בין שני העולמות, אני קורא לזה אגב לחבר את העולמות, לדעת לחיות מצד אחד חיים שהם מלאי תשוקה, חזון, ערכים ורוחניות, בבינג יש לי מערכת ערכים מאוד מאוד ברורה שגם מעלה אותי כלפי מטה, ובאותה נשימה אני פרגמטי, אני בדוינג, אני מחובר לעצמי, אני מחובר,
אני מחובר לקרקע, אני יודע מה אני עושה, אני בעשייה מלאה. יש רב בשם הרב דסלר, קראתי שמדבר על זה, יש לו ספר שנקרא מכתב לאליהו, הוא חמישה כרכים, אז אני יחסוך ממכם את לקרוא את כולם, אבל בשבת האחרונה קראתי משהו נורא מעניין שהוא כתב, הוא מדבר על זה. הוא מדבר על זה בהקשרים שבין אמונה לבין השתדלות לבין עבודה, והוא בא וגם הוא אומר שלמעשה הסוד של חיים מאוזנים, חיי אמונה וחיים כאלה שלמים, זה בלמצוא את נקודת האיזון שמחברת בין העולמות. הוא אמר משהו מאוד יפה, כשאתה מאמין שאתה נמצא באמונה שהדוינג לא יטריד אותך, וכשאתה נמצא בדוינג, תרצה כל הזמן לבוא לבינג. עכשיו, זה נורא מעניין, כי למעשה זה לחבר בין הדוינג לבינג, שהתשוקה שלך תהיה לה בעבודה, וכדי רגע להבין את הדבר הזה, אז אני אצטט את הדאי למה, הדאי למה אמר, שאם אתה תאהב את מה שאתה עובד, אתה לא תעבוד לעולם בחייך. שזה אומר שאם אתם תהיו בתשוקה שלכם, לאו בכל הזמן, אם תעבדו בתשוקה שלכם, אם אתם תהיו, ככל שתהיו יותר קרובים לתשוקה שלכם, הבינג והדוינג עצמו יהפוך להיות הרבה יותר טוב. וזה אולי באמת סוד האושר שכולנו מחפשים. בתהליך האימון, אחד הדברים שאנחנו נתחיל מהם, למעשה, זה להבין מה זה הבינג הזה, לפצח אותו, מה זה הערכים, על איזה ערכים אנחנו מדברים, מה מערכת הערכים שמעניינת אתכם, וחשובה לכם, שחשוב לכם שיהיה בחיים, ואנחנו נלמד לעשות את התהליך שנקרא תהליך הגשמה, מלשון גשמי, לקחת את הבינג ולהפוך אותו לדוינג. זאת אומרת, לדעת לקחת את הבינג ולהביא אותו לידי ביטוי פיזי בחיים שלי. זה לא מובן מאליו. רוב בני אדם, אגב, לא יודעים לעשות את התהליך הזה. הם לא יודעים לקחת את הבינג ולהפוך אותו לדוינג. הם לא יודעים לקחת את הערכיות שלהם ולהפוך אותה לתכלס בשטח. זה קשה. זה קשה מכיוון שזה מדבר לנו על שני וקטורים שכל אחד רוצה ללכת למקום אחר, וכל דבר הכי קטן מפר את האיזון. אבל זאת נקודת ההתחלה של כל תהליך. אם אנחנו נדע למצוא את נקודת האיזון המדויקת בין הדוינג לבינג בחיים שלנו, לחיות על פי מערכת ערכים ברורה, מערכת ערכים שמביאה לידי ביטוי את התשוקה שלנו, ולפרוט אותה לתכלס בשטח, בכל רגע נתון כשאני אעשה משהו אני אהיה מחובר לעצמי, אני אהיה מחובר לערכים שלי, ואז אני גם אהיה מאוזן ואני אהיה שלם עם עצמי. בעבר, אני מזכיר רגע את פירמידת הצרכים של מאסלו, מכיוון שבעבר חשבו שבן האדם יש לו צרכים פיזיולוגיים, זה תיאוריה של פסיכולוג בשם מאסלו, שבא ואמר למעשה שיש איזושהי פירמידה, יש מדרגות, האדם מתחיל מהצרכים הפיזיולוגיים, מזון, משקה, ביגוד, קורת גג, ורק כאשר, וזה מה שחשוב להבין, כל הצרכים האלה התמלו, אז הוא עולה לרמה הבאה של ביטחון, הגנה ויציבות, ורק כאשר המדרגה השנייה התמלה, אז הוא יעבור לרמה השלישית וכן הלאה וכן הלאה, ובסוף הוא יגיע למימוש העצמי. אז זה התיאוריה של מאסלו. אני חולק על התיאוריה הזאת, והיום לא רק אני חולק, אלא הרבה מאוד חולקים מטעמים. קודם כל פרקטית אנחנו מבינים, והוספתי למטה את הדבר הכי חשוב, שעם כל הכבוד למזון משקה ביגוד, אז וי-פיי ובטרי זה הדבר החשוב ביותר. אבל זה באמת בשביל ההלצה. אבל היום אנחנו מבינים עוד משהו. שלא מספיק לי הצרכים הפיזיולוגיים והביטחון וכן הלאה, גם אם הם לא יתמלו עד הסוף, אני עדיין רוצה לממש את עצמי. רואים את זה מאוד מאוד חזק אצל בני הנוער היום, אצל הנוער שלנו היום, החבר'ה הצעירים, הבני 17-16. לא מעניין אותם הדברים הזה, ברגע שיש להם משהו מתוכם, הם ישר רוצים למימוש העצמי ולהגשמה עצמית וכן הלאה. זאת אומרת, אנחנו מבינים היום שלמעשה האדם רוצה מכל המדרגות האלה בו זמנית. הוא לא מחפש עכשיו אחד שיושלם ואז הוא יעלה, מאוד מהר הוא רוצה לעבור
למימוש העצמית, להערכה העצמית ולהיות מועצם וכן הלאה. אנחנו רואים שאנשים היום מחפשים משהו אחר, ולכן תיאוריית הצרכים של מאסלו היא פחות טובה, היא פחות נכונה לימינו, זה כנראה גם איזשהו שינוי חברתי שאנחנו עובדים. כאשר אנחנו מדברים על תהליכי אימון, אנחנו מדברים הרבה מאוד על כל מה שקשור למימוש עצמי, הגשמה עצמית, מימוש עצמי, ערכים, להיות שלם ממה שאני עושה, להיות במקומות האלה, זה למעשה כל מה שקשור, כל המרחב של הבינג, יושב שמה, לבוא ולהגיד, אני עושה, אני נמצא בקריירה במקום שאני רואה, ראוי אליו, ובמשפט אני מגיע לי להיות במקום שבו אני ראוי, הוא משפט של הגשמה עצמית, הוא משפט של מימוש עצמי. והיום אנחנו מבינים שאנחנו חייבים ללכת למקומות האלה, וזאת המטרה. המטרה בתהליך הוא להבין שאני מתחיל דווקא, אולי זה אולי סוג של איזה פירמידה חצי הפוכה כזאת, אני מתחיל במימוש העצמי, אני רוצה קודם כל את הדברים האלה, בהנחה שיש לי מה לאכול. כלומר, כנראה שאחרי שאמרנו, יש לי Wi-Fi battery, יש לי מה לאכול, אז אני יכול באמת ללכת ולרוץ ולהגשים את עצמי. או במילים פשוטות, רוב אנחנו רוצים לחיות את התשוקה שלנו, אנחנו רוצים לא לשרוד, לא להיות במקום של A, זה לא סתם ה-AB וה-C הזה, כי הוא משמש לי גם במקומות אחרים, אנחנו כבר לא רוצים לשרוד. ההורים שלנו, אגב, אני מבוגר בשביל להגיד את זה, ההורים שלנו שרדו, כלומר אנחנו מדברים על ההורים שהיו בשנות ה-60-70, הם שרדו, הם קמו בבוקר, הלכו לעבודה, חזרו ב-8-9 בלילה, גמרו עייפים, סחוטים, התקלחו, אכלו איזה משהו, הלכו לישון, לא ראו את הילדים שלהם, הם לא ידעו מה זה כמעט תרבות פנאי, הם לא ידעו מה זה לבלות, הם לא ידעו מה זה להעצים את עצמם, הם לא ידעו מה זה חוגים כמעט, הם פשוט עבדו. יותר מאוחר התחילה ההתקדמות, כן, אנחנו רוצים קצת לשאוף קדימה, להתפתח. היום אנחנו מבינים שהמרחב שבו אנחנו רוצים להיות זה לחיות את החלום שלנו, אנחנו רוצים להגיע למצב שבו אנחנו נמצאים באמת בעבודה שהיא נותנת לנו גם סיפוק, לא רק כסף, אנחנו רוצים למצוא מרחבי קידום, וזה מאוד מעניין כי רואים היום מחקרים, לדוגמה אפילו על קצינים בצבא, בצהל, מחקרים על קצינים בצהל מראים ששואלים קצינים למה הם נשארים בצהל, הם לא מדברים על המשכורת, למרות שאגב המשכורת בצהל היא טובה, הם מדברים על מרחבים של לחיות חלום, להגשים את עצמי, לשאוף, אני רואה שאני נמצא במקום שאני משמעותי, זה מה שאנחנו מחפשים. אנחנו מחפשים היום בחיים לחיות את התשוקה שלנו, אנחנו רוצים להיות משמעותיים, אנחנו רוצים להיות משמעותיים בחיים של היקרים אלינו, זה מה שמעניין אותנו. ומפה אנחנו מתחילים לצאת. ברגע שאני מוצא מהי התשוקה שלי, לאן אני רוצה להגיע, אז אני אהיה מוכן גם, נקרא לזה, זה לא לסבול, אבל לעבור את הקשיים שבדרך. אנשים מוכנים לשלם מחירים כבדים עבור דברים שהם התשוקה שלהם. הם פחות מוכנים לשלם מחירים על דברים שהם לא התשוקה שלהם. אז מפה אנחנו באמת נעשה, השלב הראשון זה יהיה למצוא מה התשוקה שלכם. אם רגע אנחנו מדברים על מה זה צמיחה והתפתחות, צריך להבין איך אנחנו עובדים. כל אחד מאיתנו נמצא במצב A, במצב המצוי, למעשה מה זה צמיחה, מה זאת התפתחות, זה לדעת עכשיו, לשים קדימה את המצב הרצוי שאמרתי, ומתוך התשוקה שלי, ומתוך הדברים שאני רוצה להתפתח לשם, שמה אני אגשים את עצמי, וה-B פחות ה-A, הוא המרחב הזה, הוא המרחב של הפער, אני קורא לזה דילמה בשפה שלי. השלב הראשון זה להבין לאן אני רוצה להגיע. אגב, הרבה מאוד אנשים לא יודעים לאן הם רוצים להגיע, יש הרבה מאוד אנשים שמפחדים להגיד לאן הם רוצים להגיע, כי זה מפחיד. זה לא פשוט לבוא ולהגיד, וואלה, אני רוצה להיות 1, 2, 3. זה לא פשוט מכמה סיבות. קודם כל, לבוא ולהצעיר, אני רוצה להיות X, זה מפחיד. והדבר השני הבעייתי זה, שברגע שאני אבין שאני רוצה להיות משהו אחר, ואני אגיע אליו גם, זאת אומרת, הפחד הוא שברגע שאני אגיע לדבר הזה, אני אשאל את עצמי איפה הייתי כל החיים שלי, ולמה לא הגעתי לזה עד עכשיו? למה הגעתי לזה רק בגיל 40 או ב-50? יכלתי להגיע לשם בגיל 20, ואז וואו, מה הייתי? וזה משהו מאוד מפחיד, הקטע הזה, שאם אני אצליח, מה יקרה?
אנחנו הרבה מאוד מזכירים פחד מפני כישלון, יש פה היבט מאוד מאוד מעניין של פחד מפני הצלחה, אנשים מפחדים הרבה מאוד פעמים לשים לעצמם יעדים גדולים, כי הם מפחדים להצליח, כי אז הם מבינים שהם יצטרכו לשאול את עצמם את השאלה, איפה הייתי עד היום, ולמה לא הצלחתי לפני, שזה גם מפחיד. ואז אנחנו מסתכלים על המרחבים של הדילמה, למעשה אני מחלק אותה לשניים, אחד למרחב הפיזי, אני קורא לזה מה עוד לא קרה, אני רוצה להרוויח 10,000 שקל ואני מרוויח, אני רוצה להרוויח 10,000 ואני מרוויח 5,000. אוקיי, אז במרחב הפיזי יש פער של 5,000 שקל. אז זה המרחב היחסית קל, הרבה אנשים עוסקים בו. רוצים להעלות את המשכורת בעוד 100 שקל, עוד 200 שקל, עוד 500, עוד 1,000. זה המרחב שהרבה אנשים קל להם להתעסק בו. אבל זה לא המרחב החשוב, המרחב החשוב זה המרחב המנטלי. למה זה עוד לא קרה? מה מנע ממני להיות? מה היו מערכת החסמים שלי? מה היו הפחדים שלי? איך אני מתגבר על הפחדים שלי? זה המרחב המעניין ואנחנו נעסוק בו הרבה. המרחב המנטלי הוא המרחב שבו אני יכול לפרוץ דרך. אם אני לוקח איש מחירות, אם אני לוקח איש שיווק, ואני אומר לו, תגיד, למה אתה לא מרים את הטלפון? אני אמצא שזה נמצא במרחב המנטלי, זה לא נמצא במרחב העובדתי, הוא יודע שהוא צריך להרים את הטלפון. כולנו, אגב, רוב העסקים שאני פוגש, יודעים מה הם צריכים לעשות בשביל להצליח. ואני שואל אותם, טוב, אז למה לא עשית? אני מקבל כל מיני תירוצים מתירוצים שונים, שמרביתם תירוצים מנטליים, הם לא תירוצים פיזיים. שזה הפתע, שזה הפער. אז אנחנו נעסוק המון במרחב המנטלי, ואנחנו נגלה שזה המרחב, אגב, שבו אנחנו יכולים לפרוץ דרך הרבה מאוד, והחלק היפה בעניין הזה, שזה גם מרחב שהוא בשליטתנו הכמעט מלאה. המרחב המנטלי הוא שלנו, ולמעשה אני יכול להצעיר שלמעשה המסע כלפי חוץ להצלחה ולהשגת תוצאות, מתחיל במסע, במרחב הרוחני אני קורא לזה מסע אל הנשמה, ובמרחב האימון אני אומר המסע אל עצמי. המסע להבנה שלי, של החסמים שלי, של מה באמת אני מעניין, מי אני באמת, יש פה המון תהליכים פסיכולוגיים, ולמעשה המודל הוא מודל הספירלה. המודל הספירלה אומר משהו מאוד מעניין, הרי אנחנו חושבים שאנחנו נעים בעיגולים בחיים, אנחנו לא נעים בעיגולים, אנחנו נעים בספירלות. מה זה אומר ספירלה? זה אומר שלכאורה הרבה מאוד פעמים נראה לנו שחזרנו לאותה נקודה, ניסיתי משהו ולא הצלחתי, חזרתי לאותה נקודה, נו קובי מה אתה מבלבל לי את המוח? לא אחי, אתה לא חזרת לאותה נקודה, אתה עשית דרך והדרך הזאת לימדה אותך דברים, ובדרך הזאת אתה הכרת את עצמך יותר טוב, ואתה הכרת את הסביבה, ואתה הבנת דברים, זאת אומרת שלכאורה אתה חזרת לאותה נקודה, אבל המעגל שלך קצת התרחב, הספירלה שלך התרחבה, יש לך ניסיון, אתה יודע על מה לא לחזור, ואז אתה עוד פעם יוצא לדרך, וכאשר אתה יוצא עוד פעם לדרך, אתה הרבה מאוד פעמים חוזר עוד פעם לכאורה לאותה נקודה, אבל זה לא, שוב לא נכון, אנחנו נעים בספירלה שמתרחבת ומתרחבת ומתרחבת, שזה תהליך שמה שנקרא תהליך ההתפתחות האישי שלנו, שלנוע בספירלה שמתרחבת ומתרחבת ומתרחבת, ובאיזשהו שלב אנחנו נגיע להגשמה שלנו, אנחנו נבין שזה באמת המקום שבו אנחנו ראויים להיות ואנחנו רוצים להיות. אז נכון, הרבה מאוד בתהליך אנחנו טועים, אנחנו טועים, אנחנו לא מצליחים, אנחנו אומרים וואלה, חזרתי לנקודת ההתחלה, לא אחי, אתה עשית הרבה מאוד דרך, והרבה מאוד פעמים, אגב גם במהלך העבודה עכשיו, על הקטע הדיגיטלי והאינטרנט, היו לי הליכות אחורה כאילו, חזרתי לאותה נקודה וזה לא עבד, אמרתי לא, אני יודע שזה לא עובד, ואז אני מתקדם. חברים, קודם כל ברכות למכבי תל אביב על האליפות ה-23, זה הכי חשוב, כי אני גם אוהד מכבי, בנוסף לכל הצרות, לא הצרות, להיות אוהד מכבי זה באמת טוב היום, בעיקר אחרי האליפות המדהימה, אבל קרה דבר בישראל, ואני אשתמש, יש פה, אני יודע, יש פה הרבה שכדורגל פחות מתחבר להם, אבל יש קבוצה שלקחה אליפות, היא לקחה אליפות אגב בשיא של כל פרמטר אפשרי, האליפות פעם ראשונה במדינת ישראל, קוריוז, שהקבוצה לוקחת אליפות ויורד גשם, זה בחיים לא קרה, למה זה יורד גשם? כי זה חודש מרץ, אף קבוצה לא לקחה כל כך מוקדם, אף קבוצה לא הפגיעה כל כך הרבה שערים, אף קבוצה לא הפסידה,
לאורך כל אליפות, או אולי אחת או שתיים עשו את זה, בטח תקנו אותי תכף. אבל מה זאת אליפות? זאת אליפות מנטלית. היא לא אליפות של פיזי, היא אליפות מנטלית, והתוצאה של המשחקים נקבעה לפני שהמשחק התחיל. אני העליתי פוסט במשחק האחרון של מכבי, ואמרתי משהו נורא מעניין. מכבי כדי שתיקח את האליפות הייתה צריכה להיות תיקו, וזה יסביר לכם את העניין של הגישה. היא שיחקה נגד מכבי חיפה. מכבי חיפה שיחקה בשביל להוציא תיקו. היא לא שיחקה בשביל לנצח, וראו את זה במגרש. מכבי תל אביב, למרות שהיא ידעת שהיא צריכה רק תיקו, באה בשביל לנצח. ואז מה שקרה, שמכבי תל אביב הכניסה גול. וזה מה שחשוב פה להבין. מה שמניע אותנו בחיים זאת הגישה שלנו. האם אני מגיע בגישה של ווינר, ואז אני עושה כמו ווינר, ואז התוצאות שלי הן כמו של ווינר, או שאני מגיע בגישה פחות איכותית, נקרא לזה, אני לא רוצה להגיד מילים גסות, בגישה פחות איכותית, ואז גם העשייה שלי היא הילוך שני, ואז גם התוצאות שלי בהתאם. אבל בסוף מה שיוצר לנו את התוצאות בחיים, מתחיל ונגמר בגישה שלנו אל הדברים, או במילים פשוטות, מתחיל ונגמר בראש. והתוצאה של המשחק נקבעת לפני שהמשחק מתחיל, ואני אסביר את זה על ידי שקף של האופטימי והפסימי, אתם תבינו את זה מאוד מהר. יש לנו את מעגל הפסימיות, יש לנו את מעגל האופטימיות. מה זה האופטימי? אופטימי מאמין שהוא יצליח, ואז מה קורה? אם אני מאמין שאני אצליח, אני פועל מתוך חיוביות. כשאתה פועל מתוך חיוביות, או שאתה מצליח או שאתה לא מצליח. הרי אמרנו, התוצאות לא בהכרח תלויות רק בנו. אבל מכיוון שהוא אופטימי והוא מאמין שהוא יצליח, אז הוא לומד מההתנסות, גם אם הוא לא הצליח הוא מתקן, אם הוא הצליח הוא ממשיך ואומר איזה יופי, אם הוא מקבל תוצאה שלילית, הוא מתקן, וככה הוא נמצא במעגל שבסופו של דבר הוא יצליח, כי הוא בסוף ימצא את הפתרון. לעומתו הפסימי לא מאמין שהוא יצליח, ואז מה הוא אומר? אם אני לא יצליח, אז למה לי בכלל לעשות? אם הוא לא עושה, הוא מקבל תוצאה שלילית, כי כשאתה לא עושה אתה לא מצליח, אתה לא עושה כלום, אין לך תוצאות, ואז הוא אומר, צדקתי, אמרתי לכם שזה לא יצליח. זאת אומרת, הוא לא עושה, מקבל תוצאה שלילית, ואומר, צדקתי. זה הפסימי הפשוט. הפסימי, אגב, היותר מתוחכם, מבין את המשחק, הוא מבין שאם הוא לא יעשה את התוצאה שלילית, הוא פסימי, הוא לא מטומטם, הוא חכם, הוא פשוט פסימי. ואז מה שקורה זה שהוא אומר, אני אעשה כדי לצאת ידי חובה. וגם אז הוא מקבל תוצאה שלילית, כי הוא לא נותן את כל כולו. אמרנו, דרך הגישה זה הדרך שבה אני עושה את הדברים. ואז מה שקורה, הוא אומר, וואלה, כי יצאתי פרייר, גם עשיתי וגם לא הצלחתי. עכשיו הקטע המעניין, מתי הם היו אופטימיים או פסימיים? האם הם היו אופטימיים או פסימיים כשהם עשו את הדברים? לא, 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 חברים, הם היו אופטימיים או פסימיים לפני שהם בכלל ניגשו אל הדבר הזה. כשהם נכנסו למעגל, הם נכנסו עם האופטימיות הפסימיות. התוצאה של המשחק נקבעת לפני שהמשחק מתחיל. הגישה קובעת את הדרך שבה אנחנו עושים את הדברים, והם קובעים את התוצאות שלנו. ולכן כל תהליך התפתחות אישי, וכל תהליך שבו אנחנו רוצים לשפר את התוצאות שלנו, יתחיל קודם כל בשינוי הגישה שלנו. יתחיל בעניין של איך אני ניגש לדברים, מה מניע אותי, איך אני פועל. ברגע שאני אבין מה גורם לי ליצור תוצאות, אני אבחר בגישה מנצחת, ואז אני גם אצליח. אלופים בוחרים בגישות מנצחות, ורואים את זה כשמסתכלים על אדם שהוא מצליחן, רואים שהוא חושב, מדבר, חושב, עושה אחרת. הם נראים אחרת, הם בנויים מ-DNA של מצליחנים, ואנחנו הולכים לעבור מסע כדי לגלות מה זה ה-DNA של המנצחים, של המנצחים, של הווינרים, ובעיקר אגב, מה ה-DNA שיביא לכם את ההצלחה, מה ה-DNA שיהפוך אתכם לווינרים חדורי מטרה, שבאים ואומרים, וואלק, אני באתי למקום הזה כדי להגשים את הייעוד שלי, באתי למקום הזה כדי לחיות את החלום שלי, אני רוצה להיות כל יום בתשוקה שלי, אני יודע להשיג כל דבר שאני מוכן לשלם את המחיר עבורו.
איזה גישות יש? יש נחישות והתמדה. נחישות והתמדה זה היכולת שלי לדעת שאני לא מוותר, ואני מתמיד. ווינרים לא מוותרים, הם מתמידים. ואם אתם רוצים לעשות לעצמכם מבחן, אז רגע בואו תבינו, רגע, עד כמה אתם באמת נחושים בחיים שלכם, עד כמה שיש לכם מטרה, אתם באמת לא מוותרים. עד כמה כשיש לכם מטרה אתם ממשיכים לאורך זמן, תנו לעצמכם ציון. אל תוותרו לעצמכם, אז תעצרו שנייה, תנו לעצמכם ציון, נחישות והתמדה, מה הציון שלכם? מ-1 עד 7, ש-1 זה אני לא נחוש, 7 אני נחוש. תרשמו רגע. הפרמטר השני זה מוכנות להתלכלך. עד כמה אני מוכן להתלכלך, עד כמה אני מוכן לעשות דברים שעד היום נמנעתי לעשות. מה זה להתלכלך? להתלכלך זה לא, זה ביטוי של ללכלך את הידיים. מה זה אומר? זה אומר שאני בא ואני אומר, אני בדרך להשגת המטרות שלי מוכן לעשות כל דבר שנדרש בגבולות החוק והמוסר כמובן, ובגבולות הערכים שלי, אבל אני מוכן לעשות כל דבר שיכול לקדם אותי בחיים להשגת התשוקה שלי. ואני אתן דוגמה פה הכי קלאסית. אני מאמן 10 שנים, ואחד הדברים באימון שמלמדים בתחילת הדרך זה לעשות door to door. מה זה door to door? door to door זה פשוט לעבור עסק עסק, ללחוץ את היד, שלום, קובי חיול, אני מאמן עסקי, אני אשמח להיפגש איתך. אתה יכול לבוא פיזית, אתה יכול להרים טלפונים קרים, יש המון ורסיות, אבל door to door בבסיסי זה לעבור מעסק לעסק. תחילת הדרך, הרבה מאמנים עושים את זה. באיזשהו שלב, גדלנו, אומרים, לא, מה פתאום, אני אתלכלך, לא, עזוב, לא, לא לכבודי. קובי חיים, מה אחי, מה, אימנתי את גוגל וזה, מה, השתגעת? לא, אחי, לעשות ומוכנות להתלכלך, זה לעשות כל דבר שבגבולות החוק והמוסר, אני מדגיש את זה, כאילו, לעולם לא אבקש ממומנים שלעשות דברים לא מוסריים, או בניגוד למערכת הערכים שלהם, אבל אין כזה דבר שאני יודע משהו שיודע לקדם אותי להשיג את המטרות שלי, ואני נמנע מלעשות אותו. אז באמת תנו לעצמכם ציון במוכנות שלכם להתלכלך, עד כמה באמת אתם מוכנים ללכת על כל הדברים, ללכת על כל הקופה, ולעשות דברים שעד היום נמנעתם, לצאת מאזורי הנוחות שלכם, כי כן, צריך בדרך להיות ווינרים, צריך לצאת קצת מאזורי הנוחות, אפילו הרבה. יהיו כאלה שיגידו, זה לחיות מחוץ לאזורי הנוחות כל הזמן. הדבר הבא עליו אני מדבר זאת ענווה. ענווה זה לבוא ולעשות מלחמת, אני קורא לזה מלחמת חורמה, חורמה נגד האגו שלי. לבוא הכי קטן, הכי בגובה העיניים, לשאול שאלות, לבוא ולהגיד, וואי, אני לא משנה מה עשיתי עד היום בחיים, אני עכשיו מסתכל על הדברים בצורה הכי פשוטה, בלי אגו, להיות עם עצמי, לעבור את התהליך שלי, לעבור את הדרך שלי, קצת להתנתק מהסביבה, לבוא ולדעת, אני עושה את מה שחשוב לי, אני עושה את מה שנכון לי, פחות מעניין אותי מה חושבים עליי, אבל אז לדעת שאני עושה את הדברים הנכונים, וכשאני יודע שאני לא עושה את הדברים הנכונים, אני עוצר, הכל בסדר. והיכולת הזאת, אני קורא לזה לשים את האגו על מיוט, היא לא פשוטה בעולם הזה. ורואים את זה המון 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 אצל מנהלים בכירים, כמה הם נלחמים באגו ולא יכולים לו. אז באמת התהליך שלנו להצלחה עובר דרך מיוט של האגו, לבוא ולהגיד, הכי פשוט, ממש לא מעניין מה אני עושה בחיים, חז"ל אמרו, מכל מלמדי השכלתי, מכל אחד יכול ללמוד, ואז להתקדם הלאה. זכות והוקרה תודה, למי? קודם כל לעצמי. חברים, עכשיו 9:45, זה ממש לא מובן מאליו, שבמקום לראות עכשיו נטפליקס, במקום לראות יס, במקום לשתות קפה עם הרעיה או עם בן הזוג, בן בת זוג, אתם מקשיבים לוובינר שלי. לא מובן מאליו, אז קודם כל תודו לעצמכם, את
תגידי, וואלה, אני תותח, אני עשיתי את הצעד הראשון לווינריות שלי. בחרתי לשמוע את הסדנה של קובי. בחרתי להשקיע בעצמי. בחרתי להתאמת. לא מובן מאליו, רוב בני אדם לא מתאמתים. עוד גישה שמאוד עוזרת זה פדאפ. פדאפ במקור זה אני לא מוכן יותר, כאילו, די וכן הלאה. אני מסתכל על פדאפ דווקא בקטע החיובי שלו. והקטע החיובי בא ואומר שאני יודע למה אני ראוי. אני יודע מה מגיע לי בחיים. אני יודע בדיוק, אבל בדיוק, את הנקודה אליה אני רוצה להגיע בחיים, ואני לא מוכן לזוז מילימטר מהמקום שאני ראוי בו. אם אני חושב שאני צריך להיות בפוזיציה מסוימת בעבודה, אני לא מוכן לוותר על הפוזיציה הזאת, ואני אעשה כל שביכולתי כדי להגיע אליה. ואם אני חושב שאני צריך לחיות ברמת חיים מסוימת, אני אעשה הכל כדי להגיע לשם. ואם אני חושב שאני צריך, מגיע לי, לחיות ברמה של שלווה מסוימת, אני אהיה שם. זה לא אגואיזם, זה אומר שאני יודע בדיוק לאן אני ראוי, למה אני ראוי, ואני עושה כל שביכולתי להגיע למקום שאני ראוי בו. ואם אני בעל עסק שחושב שמגיע לי לקבל תגמול של, נגיד, 3,000 שקלים לחודש על העבודה, אני לא מוכן להתפשר ב-2,999, כי מגיע לי 3, אחי. לא מוכן להתפשר. אז זה פדאפ, ופדאפ חיובי הוא פדאפ שכאשר אנשים מגיעים אליו, זה אומר שהם מאוד, ולא סתם אני אוהב את הפרמטר הזה, הם יודעים בדיוק, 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 בדיוק מה הם שווים. הם יודעים בדיוק למה הם ראויים, והם מעריכים את עצמם. והם יודעים מה הערך שלהם, והם יודעים מה הם נותנים לאחרים, וכאשר אני שלם עם עצמי, ואני יודע את הדברים האלה, אני לא מוכן לוותר על כלום. אז אלה הגישות, וזה תהליך חברים, תהליך עמוק, לי לקח אגב תהליך כזה, לקח לי לפחות 3-4 שנים, ולא סיימתי אותו. אני עובד כל יום על הענווה שלי, ועל הכרת התודה, ועל הנחישות, כל יום, כל בוקר, אני קם, ואומר וואלה, היום אני עובד על זה. לא פשוט, אבל כאשר עושים את הדבר הזה ורואים שעושים דרך הזכות והכרת תודה לעצמי, אני רואה שאני מתקדם, אז אתה באמת מבין שאתה עושה דרך עם עצמך, ואז אתה יודע להתחזק קדימה. כי אחד האלמנטים המעניינים זה שכאשר אני מסתכל אחורה ואני רואה את הדרך שעשיתי ואת מה שהתקדמתי וכמה התחזקתי וכמה התפתחתי, אז קל לי להסתכל קדימה ולדעת אני יודע שנכון שיהיו לי אתגרים קדימה, אבל אני גם יודע לעמוד בהם כי עמדתי בעבר. זאת אומרת, יש פה קטע נורא מעניין, שככל שאני מסתכל אחורה על הדרך שעשיתי, אז אני גם יודע קדימה לבוא ולהגיד, נכון, יש לי עוד דרך קדימה, אבל אני אעשה אותה. עד כאן רגע קצת לטעום על הדברים שאנחנו הולכים לדבר, וגם על המתודולוגיה, כדי שתראו שזה באמת מתחבר לכם גם איך שזה רץ. אני רוצה רגע לדבר על התוכנית, ממש ב-5 דקות, על התוכנית וכן הלאה, שאחרי זה אני ארצה, אני גם אשלח לכם מייל מסודר, אבל גם שירים לי פשוט טלפון, אבל קצת לדבר מה זה. אז קודם כל, אני מדבר על תוכנית אימון למצוינות אישית ועסקית, שהולכת לדבר על מה שדיברנו. אנחנו הולכים לעסוק בשלושה ממדים, אחד בעצמה והתפתחות אישית, אנחנו הולכים לדבר על כלים פרקטיים לגישה ולהרגלים מנצחים, ולמעשה יש פה גם את הליווי והתמיכה ברמה האישית, כי אני הולך לדבר עם כל אחד, אנחנו הולכים לעבוד אחד על אחד, ובאותה נשימה יש פה קבוצה מנצחת, זאת אומרת, הכוונה שתהיה פה קבוצה שעובדת, קבוצה של ווינרים שרוצים לעזור גם אחד לשני, תכף תראו גם יש חיבור בתוך הקבוצה. אנחנו הולכים לעבוד על שלושה דברים, אחד על הגישה, ודיברתי היום במפגש בעיקר על הגישה, כי זה הבסיס, על מה הדרך שבה אני חושב, מה מניע אותי, מה הלמה שלי, מה התשוקה שלי, מה המערכת הערכים שלי, הרבה מאוד לבסס את כל המרחב הזה של הבינג. אנחנו הולכים לדבר על העשייה הפרקטית, איך קובעים יעד, מה זה יעד פורץ גבולות, איך מנפצים תקרת זכוכית, איך מפרקים יעד לעשייה, איך אני בונה תוכניות,
איך אני מסתכל על עצמי, איך אני בוחן את עצמי, וכמובן את כל המרחב של התוצאות, זה היעדים שלי בחיים, ובאמת איך אני לוקח עכשיו ומתרגם את כל התהליך שאני עושה לתוצאות בשטח. אני מדבר על שישה מפגשים אינטרנטיים, כאשר כל אורכו של כל מפגש, כאשר אם למישהו יש בעיה בסאונד, אז רק שיגיד לי, כי כתבו לי שיש בעיה בסאונד, לפחות לפי הפרמטרים שלי זה נשמע טוב, אבל אם יש בעיה אז פשוט תכתבו לי. מילר, יכול להיות שהבעיה אצלך בחיבור רשת, תבדוק רגע, כי לפחות השאר לא כותבים שיש בעיה. אנחנו מדברים על כזה דבר, זאת אומרת, לפחות איך שאני מסתכל על זה קדימה, אני רואה את זה כאיזשהו תהליך של שישה מפגשים אינטרנטיים, אחת לשבועיים, כדי שזה יהיה על שלושה חודשים. בכל מפגש הוא יהיה במתכונת דומה למה שראיתם היום, וזאת הייתה גם אחת המטרות של המפגש היום, כדי שתבינו את המתודה, חלקם גם יהיו בווידאו. לאחר מכן אתם מקבלים הקלטה של המפגש לחזרה, זאת אומרת, בזמן המפגש עצמו אתם יכולים להיות קשובים, אתם לא צריכים להיות טרודים כל כך בלרשום דברים, למרות שאני כבר אומר לכם, לפני כל מפגש ישלחו דפי עבודה, ובמהלך המפגש אתם תרשמו, המפגשים הם גם יותר ארוכים, הם לא בני שעה, הם יותר ארוכים, מפגשים הם סדר גודל של שעה וחצי ואפילו שעתיים חלקם, הם ארוכים, אתם כותבים, אנחנו עושים עבודה, זה לא רק לשמוע אותי. ולכן אתם גם מקבלים אחרי זה לחזרה, ומי שלא הספיק, או מי שרצה לחשוב קצת יותר, או זה, אז יהיה לו את ההקלטה, אז בהקלטה אפשר לעצור, לעבוד ולחזור. בנוסף, אנחנו הולכים לעבור דרך קבוצת וואטסאפ, לכל מה שקשור לדילמות ולחיבורים בין האנשים. בסוף כל אימון, בסוף כל מפגש, אתם מקבלים ממני מטלה, המטלה היא בנויה בצורה כזאת שלמעשה אתם עושים אותה ושולחים לי אותה במייל, ואז למעשה יש לנו שבועיים ברמה האישית, גם לדבר בטלפון, גם לעבור במיילים על המטלות, לעשות פינג פונג, פה זה גם מאוד אגב תלוי בכם, ככל שתענו יותר מהר, תעשו יותר, אני אענה יותר מהר, ואז גם תוכלו לעבור בין המפגשים, הרבה מאוד דרך, ושבועיים זה המון זמן, אפשר להגיע לרמה של ממש מתקדמים מאוד, הכל באמת שתצליחו להגיע ליעדים, זה הרעיון. בגדול שתדעו את הסילבוס או את איך בניתי את זה, מפגש מספר, יש לכם פה את הדברים, אנחנו הולכים לדבר על פתיחות, על הרגלים, על החוזקות, ממש לעשות מסע אל החוזקות שלכם, להבין במה אתם טובים, להבין מה ההרגלים שמביאים אתכם קדימה ומקדמים אתכם, מה הבסיס שלכם לעבודה, כי בסך הכל בואו נהיה הוגנים עם כולם, אנשים מגיעים לתהליכי אימון מתוך חוזקה, ולא מתוך משבר, צריך להבין את העניין הזה, אדם שבא ואומר אני מוכן ללכת לתהליך קואוצ'ינג, זה מישהו שהוא חזק, גם אם הוא לא חושב את זה, כי זה מישהו שבא ואומר אני מוכן להעמיד למבחן את העצמה שלי, וזה לא פשוט, ולכן אני רואה כל אדם, שמגיע לתהליך אימון כמישהו שהוא בעל הרבה מאוד חוזקות, זה מדהים. אנחנו הולכים לדבר על החזון שלכם, אנחנו הולכים לדבר על כל מה שקשור לבינג שלכם, על כל מה שקשור למרחב של, קראתי לזה ערכיות רוחניות, כל מה שהיה בצד הימני, ואנחנו הולכים לדבר על יעדים, מה זה יעד, איך קובעים יעד, איך לבנות מזה בסוף תוכנית ברת עבודה. אנחנו הולכים לדבר על עקרונות ההצלחה של מצליחנים, מסתבר שיש DNA מאוד מאוד מובנה ומאוד מאוד ברור להצלחה בחיים. כל המצליחנים או רובם פועלים לפי אותה תבנית. אתם תלמדו את התבנית. יש תבנית? אם יש תבנית, אז בואו נלמד אותה, בואו נחכה אותה, נעשה קצת התאמות ונרוץ. אחד הדברים שאני גיליתי שמפריעים לאנשים, הם קוראים לזה ניהול זמן, אני קראתי לזה סדרי עדיפויות, אבל באמת לדעת לנהל את כל הסדרי עדיפויות בחיים שלי, יש מודל מיוחד שאני פיתחתי שנקרא עקרון המשושב, אתם תכירו אותו,
תכירו אותו, ודרכו ניתן לסדר מה שנקרא את סדרי העדיפויות שלנו בחיים. זה התחיל מסטיבן קובי, מי שמכיר את הספר שלו, אבל מאוד מהר פיתחתי משהו שהוא קצת יותר לטעמי, יותר פרקטי ויותר נוח, אבל באמת איך לנהל את הזמן שלנו, איך לשים את סדרי העדיפויות. דבר על חסמי הישגיות, ולא סתם אגב, אם תשימו לב, אני מתחיל בחוזקות, ואני לקראת הסוף רק מדבר על חסמים וחולשות, כי אני מאמין בלהצליח דרך חוזקות. אני כבר 10 שנים מאמן עסקי, 10 שנים נוגע באנשים, 10 שנים מתעסק בפנוכו של בני אדם, וגיליתי שלהתעסק בחולשות זה פיכסה. אנשים לא אוהבים לעשות את זה, ולא רק שהם לא אוהבים לעשות את זה, זה גם אחד הסיבות להפסקה של תהליכי אימון, כי בינינו כמה אפשר להתעסק בפיכסה הזה ובחולשות שלי? לא נעים. להתעסק בחוזקות הרבה יותר כיף. לא רק זה, גם להתעסק בחוזקות זה הרבה יותר יעיל, מכיוון שדרך החוזקות שלנו אנחנו יכולים להתחבר הרבה יותר. ולכן אנחנו נתחיל בחוזקות, אנחנו נעבוד על עמוד השדרה, ולקראת סיום אנחנו נדבר גם על חסמי הישגיות, אבל ממקום של חוזקה, כי כבר עשיתם דרך, אתם בשלב הזה כבר תיצרו תוצאות. ולסיכום אנחנו נדבר קצת על המסע שלי, נסכם, נראה קדימה כל אחד לאן הוא רוצה להגיע ואיך הוא ממשיך. זה בגדול התוכנית, כמובן שיש סילבוס מסודר וכן הלאה, אבל שתבינו את הוויז'ן ואיך בניתי את זה, כל דבר, כל מפגש כזה הוא לפחות בין 1.5 שעות ועוד איזה לפחות 3-4 שעות עבודה בבית שלכם, שיעורי בית ועבודה עצמית ושאלות אליי וזה, זאת אומרת יש פה הרבה עבודה, אני מראש אומר, אין פה נוסחת קסמים, אלא הרבה מאוד עבודה אישית שכל אחד מאיתנו צריך לעשות. לוחות זמנים, רק שתכירו, אני מתכנן לפתוח את הקורס, את התהליך, מיד אחרי פסח, ממש אחרי פסח, זה 28 לאפריל, 21:00, ברמה העקרונית נכון לעכשיו אני מתכנן, וזה מטעמי לוחות זמנים, כי יש מסתבר שיש הרבה מאוד ישראלים בארצות הברית שרוצים להצטרף, הם פנו אליי, אז אני רוצה לעשות את זה בערב, 21:00, כי להתאים את זה גם לשעון ארצות הברית, ובכל מקרה, אם יהיו דרישה, אם תהיה דרישה גם לעשות סשן בוקר, אז גם יהיה סשן בוקר, ואתם גם אם מישהו פספס איזה פעם לא קרה שום דבר, מכיוון שאתם כמובן הכל מקבלים הקלטה, ואם יהיה משהו לא ברור, אז אני איתכם. אז 28 לאפריל מתחילים. מבחינת עלויות, אמרתי, אני רוצה להנגיש, והרעיון של התוכנית באמת היא שהיא לא תהיה יקרה, לכן העלות שקבעתי היא 600 שקלים פלוס מע"מ לכל מה שדיברתי, לא למפגש, מי שמכיר אותי יודע שזה אפילו פחות מעלות של פגישה איתי, אבל באמת הרעיון הוא להנגיש, הרעיון הוא ליצור משהו שהוא יחסית בעלות שאנשים יכולים לעמוד בה, ואם מישהו גם זה גדול עליו שידבר איתי, ואנחנו נמצא פתרונות של חלוקה, תשלומים, כרטיסי אשראי, באמת הרעיון הוא להנגיש. וכדי שבכל זאת, מי שאנשים ירצו וכן הלאה, אז כל מי שירשם עד ה-5 לאפריל, יקבל ממני גם פגישת מיקוד ללא עלות, לפני תחילת התהליך, שזה משהו שהוא מאוד עוצמתי, כי ברגע שאתה ממוקד בתחילת התהליך, למעשה יהיה לך לכם הרבה יותר קל, כשהכנתי את המצגת אז העירו לי שלמעשה מכיוון שפגישת מיקוד עולה אצלי יותר אז אני משלם לכם על התהליך, אבל באמת בכיף, זה הכוונה, אבל באמת כל מי שירשם לתהליך עד 5 לאפריל יקבל בונוס של פגישה איתי, אנחנו נערוך אותה לפני שעה איתי בראשון לציון, נמקד את התהליך, נבין מה הוא רוצה, נדבר קצת על החוזקות, ואז גם התהליך יהיה הרבה יותר ממוקד, והרבה יותר לכיוון הדברים, מה שבטוח אנחנו נגדיר את היעדים בפגישה הזאת. זהו, אם יש עוד שאלות, אז אתם מוזמנים לכתוב בצ'אט, איך נרשמים בדרך הכי פשוטה, כבר, אני כבר בוואטסאפים, איך נרשמים, אז כדי להירשם זה פשוט, תשלחו לי וואטסאפ, תשלחו לי במייל, אני אשלח לכם קישור
לתשלום בכרטיס אשראי, זה הכל פשוט, ואם מישהו אין לו כרטיס אשראי, אז העברות, ביט, הכל עובד, באמת הכוונה היא לעשות את זה בפשטות. אני פה לרשותכם כמובן תמיד, אז פשוט תגידו, אני אשלח לכם גם הקלטה, כל מי שיש לו שאלות יכול לשאול עכשיו, יכול לשלוח בוואטסאפ, אני מבטיח לענות, מחר בבוקר פיניתי בכוונה, בבוקר, עד השעה 10 זמן, אם מישהו ירצה להתקשר ולשאול, לחבר'ה מחול, תתאמו איתי אחרי צהריים, או אם אתם רוצים אפילו תרימו טלפון עכשיו. זהו חברים, אני סיימתי, אני מנתק את ההקלטה, אבל אם יש מישהו למישהו שאלות, אז אני נשאר בצ'אט עד אחרון האנשים. תודה רבה על ההקשבה, ממש לא מובן מאליו, ומקווה לראות אתכם בתהליך. מקווה גם שהפקתם ערך בלי קשר מהסשן, ושיהיה לנו ערב טוב, אני נשאר עדיין פה ואני עונה בצ'אט וכן הלאה, אז אין שום בעיה.